מחבל כמו אלו שחטפו את הילדים והרגו אותם, הדבר היחיד שמרתיע אותם זה אם הם ידעו שאו אחות שלהם או אימא שלהם תאנס במקרה וזה יתפסו. מה לעשות? זו התרבות שבטוחה. זה נשמע רע, אבל... זה נשמע רע מאוד, אבל הנה למדך. זה מה שקורה, זה המזרח התיכון. רק ידיעה. טוב, אנחנו לא יכולים לנקוט בכמובן צעדים כאלה. אני אומר לך, אני מדבר עליהם, לא מדבר כרגע מה אנחנו עושים ומה לא עושים. זה אני אומר לך, בתוך מה הנתונים. זה הדבר היחיד שמרתיע מחבל מתאבד. אם הוא ידע שאם הוא לוחץ על ההדק, או מפוצץ את עצמו, אחותו תאנס. זה הכל. זה הדבר היחיד שיחזיר אותו הביתה, כדי לשמור על הכבוד של אחותו. זה התרבות של המזרח התיכון. לא אני יצרתי את זה, אבל זה המצב.